מקסים, עושה את הסיבוב יפה, אבל תראה את איישון תומאס, מדביק לו את הבלוק עם 6 נקודות. ועכשיו, אם אמרתי ש6 דקות וחצי אין חילופים, כשתומאס מדביק עוד איזה בלוק, דן תקוע, איכשהו אנגולה מקבל, נחסם שם על ידי יותר מדי אנשים, ועד המראל משאיר את הכדור הזה שחור, תראה את המתפרד עכשיו, זה 4 מול 1, הכדור הזה הולך לתומאס מתחת הסל, קיד עולה גבוה! ותראה את קוינס הבא, נחורת ספוט המגרש, 4 מול 1, זה עוד בהתקפה הקודמת, אופ! טל דן! סלדן מבטר על השלשה, נכנס לתוך היער, דן מקפיץ את תומאס, נחסם שם, תומאס משתלט כמעט.